שלום הרב אליעזר, הרב אליעזר דה מרטינו, רבה של קהילת לוזאן בשוויץ. אני שמח להיות איתך כאן היום, וכרגיל אנחנו שואלים מה הקשר בין פרשת עקב לבין נושא השליחות. איזה מסר יש בפרשה שקשור לעולם השליחות? כל ספר דברים ודבריו האחרונים של משה רבנו לעם ישראל לפני מותו הם קשורים לשליחות הגדולה של משה רבנו. אבל פה בפרשת עקב משה רבנו הוא מפחד שהעם בלעדיו לא יחזיק מעמד, בלי מישהו חזק שיחזיק אותם יחד, שיטיל עליהם משמעת. וגם המילים שהוא משתמש הם מילים מיוצאות דופן, למשל שם הפרשה עקב, שפשוטו כמשמעו סניף, זה אומר עקב כמו יעקב שנאחז בעקב אחי וסב, אבל פה זה אומר תוצאות, כלומר יש השלכות למעשינו. ראשי הוא אומר שהמשמעות זה שמשה רבנו רוצה להגיד לעם ישראל שיזהרו מהמצוות הקטנות יותר, אלו שאנחנו נוטים להתעלם מהן. כי המצוות הקטנות יעזרו לנו להתמודד עם המצוות התובעניות הכבדות יותר. וזה יכול להיות שאנשים יחשבו שזה לא הגיוני, אבל במציאות כמה פעמים אנחנו רבני קהילה שומעים אנשים שאומרים מתאים לי להאמין באלוהים או במצוות בן אדם לחברו, לא לרצוח, להיות חביב לזולת, אבל אין להם סבלנות לכל הפרטים הקטנים של הכשרות או שמי השבת. אבל הצד העצוב זה בכל תחום, למשל לשמור על כושר או לעשות דיאטה, הפרטים הקטנים הם חשובים. כי הפרטים הקטנים עוזרים לנו להיכנס לשגרה שנותנת לנו כלים להתמודד עם הנושאים הגדולים והחשובים. לכן מה שאני רואה פה זה שמשה רבנו, חוץ ממני גדול, היה גם פסיכיאטר גדול, וזה אנחנו כרבני קהילה ושליחים בתפוצות צריכים ללמוד ממנו. תודה רב אליעזר על המסר החשוב והמעניין. שבת שלום. שבת שלום.